דקות של ירושלים, אליהו. שוב כדור נהדר לבלטימור! דקות של ירושלים, אליהו. שוב כדור נהדר לבלטימור! אתה היה אחת, אתה היה שנייה, זה מה שנקרא לה. רוברט, אתה היה אחת, אתה היה שנייה, זה מה שנקרא לה. שוב קופץ אוחיון. זאת מסירה. אל הסל, יופי, ליאור אליהו. שוב קופץ אוחיון, זאת מסירה. אל הסל, יופי, ליאור אליהו. לגמרי. אוזיון נותן את הקרוס. הלך הכדור, אלפרין שולח את ליאור אליהו. שמחזיר ליותם עשו גמרי אוזיון נותן את הקרוס הלך הכדור אלפרין שולח את ליאור אליהו שמחזיר ליותם עשו הצגה של השניים הללו בדיוק כמה זמן בפני כמה הם יותם בן 33 אליהו 32 אוהל התקפה של הקבוצה שלו, מרגיש שאין משחק התקפה לקבוצה שלו, אומר אני לא... מה אנחנו משחקים כדורסל זה לא נראה שמי שמקבל התקפה של הקבוצה שלו מרגיש שאין משחק התקפה לקבוצה שלו אומר אני לא יודע מה אנחנו משחקים כדורסל זה לא נראה שמי שמקבל אליהו רוצה את זה, זה הולך אליו הלאווארד, יש לו נקודה, אליהו רוצה את זה, זה הולך אליו הלאווארד, יש לו נקודה תחפש את הלוח ואת תחפש את הטבעת אליהו, עושה את סיבוב בתוך הצבע, משאיר לאלפרין! תחפש את הלוח ואת תחפש את הטבעת. אליהו, עושה את הסיבוב בתוך הצבע, משאיר לאלפרין! נקודות, רוברס גבוה וחזק מכולם, שולח את בלטימור קדימה. לעזרה, מקבל את אליהו שמחזיר לו כדור ענק! ליאור אליהו לא נקודות, רוברס גבוה וחזק מכולם, שולח את בלטימור קדימה מחכה לעזרה, מקבל את אליהו שמחזיר לו כדור ענק! ליאור אליהו